יש חבר'ה, מה קורה? היום אנחנו נלמד את ההמשך של הריקוד שלמדנו פעם קודמת. זה בסדר, אם אתם לא יודעים אותו, אפשר להמשיך כאילו להתחיל ישר מהחלק הזה. לא ממש קריטי. אנחנו מתחילים ברגליים פתוחות. הראש שלי מסתכל לצד ימין וחוזר לשמאל. יש לי 5, 6, 7 and 8. מפה הידיים שלי הולכות, יד ימין נמצאת החוצה, יד שמאל שלי נמצאת פה. נמצאת לצד בצד ימין. סוגרת, אותו הדבר הצד השני, צד לצד שמאל, סוגרת. איך זה נראה? אנחנו פותחים את הרגליים, יש לנו 5, 6, 7 and 8, יש לי 1 and 2, 3 and 4. אתם יכולים להסתכל כי אתם מביאים את היד, אתם לא חייבים, בחירתכם. 5, 6, 7 and 8, יש לי 1 and 2, 3 and 4. מפה יד ימין שלי, שזה יד המקופלת כרגע, עושה סיבוב, מגיעה לברך, ויד שמאל מגיעה אחריה, עושה סיבוב ומגיעה לברך רגל השנייה. תוך כדי אנחנו עושים בעיטה עם רגל ימין וקופצים קדימה, ואחרי זה ישר בעיטה עם רגל שמאל וקופצים קדימה. איך זה נראה? היינו פה, אנחנו עושים 1, 2, 3 and 4. אז יש לנו עד לפה 5, 6, 7 and 8, יש לי 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. כל פעם שאני מביאה את היד, אני גם מסגרת פנימה. מפה עשינו 5, 6, 7, 8. מה שאני עושה, אני קמה, אני עושה X עם הרגליים שלי ו-X עם הידיים שלי, פותחת, קנה לצד השני, סוגרת, פותחת, ובפעם השלישית, סוגרת, פותחת. סך הכל 3 פעמים, עשינו 5 and 6 and 7 and 8, ישר קמים ל-1 and 2, 3, 4, 5, 6. מפה מה שאני עושה, אני מגלגלת את הידיים שלי למעלה, עושה 7 and, וב-8 אני יורדת לרצפה על הברכיים שלי ועושה 7 and 8, ומורידה את הידיים, פותחת אותם. איך זה נראה עד לפה? יש לי 5, 6, מההתחלה 7 and 8, יש לי 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8, יש לי 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. מפה יד ימין שלי הולכת ועושה X על הרצפה, יד שמאל משלימה את ה-X, יד ימין הולכת אחורה, יד שמאל הולכת אחורה. איך זה נראה? יש לי 1, 2, 3, 4. מפה אני שמה את הידיים שלי על הברכיים, אני קמה, קופצת למעלה. סך הכל יש לי, סיימנו ב-X לפתוח, X לפתוח, X לפתוח, לגלגל, לרדת, X, X, לפתוח, לפתוח, רגליים לקום. מהתחלה יש לי 5, 6, 7 and 8, יש לי 1 and 2, go in 3 and 4, 5 and 6, 7, 8, יש לי 1 and 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8, יש לי 1 and 2, 3, 4, 5, 6, 7. ב-8 אני נותן את כיף קדימה, 8. מפה מה שאני עושה, יד ימין שלי יורד למטה, תופסת משהו, מרימה. יד שמאל שלי יורד למטה, תופסת משהו, מרימה. יש לי 1, 2, 3, 4. מפה אני לוקחת צעד קדימה עם רגל ימין, מניחה את יד שמאל, אחר כך את יד ימין ורגל שמאל, בעצם ב-X, 1, 2. מרימה את הידיים שלי לכתפיים, בקו של הכתפיים, לדאוג את הידיים יהיו ישרות, מקפלת אותם פנימה, מיישרת לצד אחד, מיישרת לצד שני, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. בסך הכל, 4 פעמים. תוך כדי שאני עושה את זה, הרגל שלי מתרוממת. משמע, אם עשיתי לצד ימין, רגל ימין שלי עולה צד שמאל, רגל עולה צד ימין, רגל עולה צד שמאל, רגל עולה. אז עשינו 5, 6, 7 and 8 כשקמנו. מפה מה שאני עושה זה 1 and 2, 3, 4, 5, 6, 7 לקפל. יש לי 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. מפה עדיין שלי חוזרות חזרה לקו הישר שהיה מקודם. אני נותנת מכה עם הרפק ימין ומעבירה את יד ימין שלי בסיבוב
אחורה. מכה עם הרפק שמאל, מעבירה את יד שמאל שלי בסיבוב אחורה. מפה ממש תנועה אחרונה שיש לנו, אנחנו מסתובבים אחורה, הולכים בדרך שנוכל לכם, מסתכלים על המצלמה, עושים בום, עם כתף ימין או שמאל, לא באמת ממש משנה, בום, עם אחת מהכתפיים, לא משנה איפה אתם, פשוט מכה. סך הכל איך זה נראה, יש לנו 5-6 רגליים פתוחות, ראש קדימה, 7-8, יש לי 1-2, go with 3-4-5-6-7-8, יש לי 1-2-3-4-5-6, לגלגל לרדת, יש לי 1-2-3-4-5-6-7-8, יש לי 1-2-3-4, go with 5-6-7-8, יש לי 1-2-3-4-5-6-7-8, ידיים חוזרות חזרה, מרפק להעיף, מרפק להעיף, מסתובבת כתף. זה כל הריקוד, הוא ממש ממש פשוט, הוא מתחבר לחלק שעשינו פעם קודמת. אני אראה לכם עכשיו עם המוזיקה ואתם תסברו עם זה. אם יש שאלות, משהו, להתקשר אליי, יש לך הודעה, סרטון, נכי אשמח לראות סרטונים שלכם, וזהו, מתגעגעת.